שלום יעל. יש לי כאן עוד כמה דקות. ביקשת שאני אצלם את החדר שלי, אני מתחיל מהמנורה מזמזמת התחלתי מהמנורה מזמזמת בשירותים. עכשיו נעבור, יש לנו פה. חלוצים מתעסקים בבררה. אל תיתן לו את הצלב לבלבל אותך. תודה. פיטר בוב, אומן השיר שליטה. כיפה אדומה לצורך האומנות, וואי וואי וואי, רוצח, דרג אנד דרופ, חרוזים, צמוד, יוסף קרמן. אל תדאג, כן? כן. מביא לי נחת כמות האוכל, מביאה לי נחת כמות האוכל. אני שמח שאתה השותף שלי למסע. יש פה גם... תודה. רק פה מאוד, המנורה מזמזמת, האסלה שורקת, יש כאן עוד תודה. אין על מה. מתי שתרצה בכיף רק תגיד, רק תבקש שוב ושוב ושוב. צמיחת תפוח. חמוצים עגבניות, בורג מסמר, תפוחים, קלטות, נערות אוכל, נקניק, חוט פלוס סימון, טוש מחיק, דיווידי, מכשיר דיווידי שמת, מפצל, לחם, מיץ רימונים, בירה שחורה, חלב, קלמנטינות. פה יש לשטוף שירותים עוד. תודה. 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 יש כאן מרחקים ותודה. זה השירות כזה, זה המקלחת שלי. וכאן אני חושב שצריך לשים אותו באקונומיקה. מישהו הדביק פה מפני שהגעתי זמן איכות, שבלול. יש לי שני בוקובסקי כספרות שירותים, מגבות. זאת פעם ראשונה שאני רואה ביטר בוב כל כך מקרוב. תודה. גרביטציה היא ההורר וואקוי החדש. טק טולה אב, טולה טקטו, אלה פי מנלה, לטנו מנילה, אידה דולה, אול פל פולה גוי. יש לי פה מחומש. ממרח חמוץ, פטרוזילה, מלפפון חמוץ, סיר כמו ריבה, אולי גם חרדל. לא ישנתי טוב בזמן האחרון, אבל לא לשם אני חותר. קובסקי סיפורים על שיגעון רגיל. עמוד 271. לעומת הטיפוסים האלה, הרי אני נורמלי לחלוטין. אמר בליבו, אך הוא לא חש כל צער או רגש נחיתות. עמוד 100 שבחי הים החורגת. מריו ורגס יוסה. ושם יש תודה ענקית. יש כאן פתקים שהשאירו לי. כאן בכניסה יש כל מיני דברים כאלה פשעים, יש דברים רעים שמעניין אותי לנסות. אני לא בטוח שהייתי מנסה, אבל זאת אומרת יש עוד 5 דקות. אוכל, אוכל, שוקולד בכמויות, חמוצים בכמויות. אתמול גם הלכתי לקניות, אז בכלל פילמני, ארטיקים, סיר במקרר, בשר, דגני בוקר, חלב ומילוי, בירה שחורה, מיץ רימונים, מיץ תפוחים, רצף כזה, רכז. שם יש עוד חומוס, יש שם גם צבעי טיבול. יש פה ציור הזה שכזה, האיש אומר שזה מין טקטוקי לשון, הרובוט עונה לו. חבר, חבר, וזה הבית בברקן, פחות או יותר, איך שזכרתי אותו, סקיצה מהירה. זהו, עכשיו הגענו כבר לחדר. זה רישום שעשיתי של גולגולת של פרה, מזווית שזה קצת לכיווננו. איזה דברים שזרקתי מהתיק שלי, ושם מאחור יש את הזה של המשולש. שואל את עצמך, מה זה הצלעות האלה פה? הצלעות האלה זה של המזרון, זאת אומרת, זה המיטה של המזרון פה. והנה עוד מזרון, כי יש לי פה שתי צלעות. ופלאפון, וקרם, למסאז' ברגליים, וטייפ ההקלטה שלי, ויש שם חינה, ושמן תינוקות, והבאתי מערכת, וחיברתי את הדיסקמן שלי, ופה אין לי כאן כבר יותר מדי. הכדורים המאורפטיים, ספר על דמבלדור.
קסדה מאבא של פלג, זה מצטרף. עוד רשימות. זה על איזשהו מין הזיה שהייתה לי על חדר גדול עם דברים, כיסאות ומיטות נפלות. זה תעודת השתתפות בניווט ספורטיבי. פה יש רשימת השאלה של ספרים. נייר טואלט. מסתבר שאני באמת משתמש ביותר נייר טואלט ממה שחשבתי, אבל לא הרבה יותר, כי אולי אני קצת... את זה אני לא הדבקתי פה, זה היה פה קודם. בגדים מלוכלכים. קצת מבולגן פה מרגיל, שם יש לי עוד אוכל. וזה התיק שלי. תיק המצלמה ופוף, כשתוכל לראות, בשולחן. והטלוויזיה שהבאתי, ויש שם וידאו ועוד קצת חוטים. רמקול, והנה יש לי פה אקורדיון יפהפה, אקורדיון יפהפה, יש פה את האקורדיון הקטן מסתתר, ואלה חרוזים לכל מיני מניח אומנות. יש פה סיפור, אני אולי אעביר אותו למחשב. מה עשה לו? מעבר מהיר, זה יעניין מישהו. זה מעניין מישהו אי פעם. אז יש כאן ציור, ציור גדול של רובוט, אבל הוא כזה כרגע מגולגל. זאת הסקיצה, שזה אוגן שלוגן ונוף פיני. כאן, הארון עם הציוד שלי, תסתכלי זה. יש לי כל כך הרבה ארון, כאן קצת ציוד ובגדים, שם זה הנעליים שלי. וכאן כאן צובה של פלג ועוד קצת בלגנים. ופה יש לי גם דברים. לקחתי את הגלימה הכסופה. יש עוד דקה אחת. קניתי אתמול גרביים, זה היומן. דאודורנט. צבעים. גירים צבעוניים שקניתי. אני חושב שם מתחבים. דיסקים שלי. מה עוד? לקחתי סמיכות, את הסמיכות מהבת, יש לי כזה סוג של שטיח נוח. אחלזאורים ומתחתיו מיני נרות. מגפיים כבדות. מגב, מטטה, שתי כוסות מים, טוש מחיק, ג'ילט בקצף, ברק, מצלמה, משחת שיניים, כזה של מקלחון, טלפון מצלצל, הכל קורה כל כך מהר, אז רק שנייה בוא נעשה. רגע. אוקיי. ילדונת, אני אוהב אותך, אם מישהו מתעניין על זה. זה בערך הכל, אנחנו נסיים עם המוזיקה הזאת, הייתי רוקד.